יש משהו יותר גרוע מהיטלר? אנחנו בטוחים שלא. אבל מי שקורא את התיאורים של, של מה שעשו הרומאים בארץ ישראל אחרי שהם כבשו אותה, מגיע למסקנה שיש יותר גרוע מהיטלר. מי שקורא את הסיפורים, מה שעשה אדריאנוס, אלה שבאחרי טיטוס ואספסיאנוס, תועבה, רשעות, אכזריות, אי אפשר בכלל לתאר. אחסוך בכם את התיאורים האלה, רק אספר לכם איזו נקודה אחת, שקראתי אותו פעם, אני לא מסוגל לשכוח אותה. לא מסוגל לשכוח. בתיאור שמתאר יוסף ומתתיהו, הבוגד, זה שמתלווה לטיטוס בכניסתו לירושלים, הוא מתאר רגע מזעזע. הוא מתאר את הרגע שבו טיטוס נכנס לירושלים, עובר בין החומות האדירות של ירושלים, ומסתכל על העובי של האבנים, אנחנו מכירים אותם מהכותל, אבל כך היה בחומות ירושלים, אבנים ענקיות, עשרות מטרים, אבות, גבוהות. הוא אומר, אני בחיים לא הייתי מסוגל לעבור את החומות האלה. מעולם לא הייתי מסוגל. אם לא שהיהודים רבו ביניהם והיה ביניהם מחלוקת. וקראתי את זה, פשוט הייתי בשוק. אני עד עכשיו זוכר את זה. זה מה שחכמנו אמרו. מה שהחריב את ירושלים ולא טיטוס. זה שנאת חינם. שיהיה בירושלים בין היהודים. אתם יודעים, לצערנו, השנאת חינם הזאת מלווה אותנו לכל אורך ההיסטוריה. כמה מחלוקות היו בגלות בין יהודים ליהודים, שיהודים מלשים על חברו, על הקהילה, על החסידים, המתנגדים, אל הפריץ, אל הגוי, והגוי שם אותו בבית סוהר. אתה לא יודע מה שהגויים עושים ליהודים, כמה הם עושקים, כמה רוע. כותב ספר חסידים, גוי לא יכול להזיק ליהודי, אם לא שיהודי קודם כל יזיק לעצמו. יזיק לחברו. כשאנחנו מזיקים אחד לשני, הוא יכול, ממש כמו שהיה בירושלים. זהו. אם לא שהיו תלמידי רבי עקיבא רבים אחד עם השני, לא היו רומים יכולים להחריב את ביתר. כך כותב רבי אלעזר הזכירי, דברים מבהילים. וזה הסיפור של פרשת קורח. פרשה שבה התורה מתארת אחר למעלה מ-14,000 אנשים מתים, חוץ מאלה שנבלעים באדמה וחוץ מאלה שנשרפים, והילדים למה? כי מחלוקת. במחלוקת צריך לזכור, לא כולם רשעים. אבל במחלוקת של דתן ואבירם, יש לנו שני רשעים, דתן ואבירם, יש לנו קורח שעלו רוח הקודש. אדם עם השגות רוחניות גבוהות, צדיק, שהתבלבל קצת. ויש את התמימים, 250 אלה שבמקריבי קטורת, אנשים תמימים. אבל לתן ואבירם, המתסיסים הקבועים, לא משנה על מה, הם בעלי מחלוקת כאלה קבועים, הם מושכים גם את התמימים. אחרי הצדיק שהתבלבל קצת, יש את הצדיק שהתבלבל, יש את בעלי המחלוקת שהם מתסיסים ומסיתים, ויש את התמימים שנסחפים אחרי כל העסק הזה. וכולם נשרפים, וכולם נבלעים באדמה, ולכולם אין חלק עולם הבא. ואדם צריך ללמוד מהסיפור הזה, אני לא שם, בחיים לא שם. לא משנה מי, לא משנה מה, לא, אני לא שם. אני לא פותח את הפה, לא יוצר מחלוקת. אני מהתמימים, שהם בתמימות. בעד אהבת ישראל. כי כשעם ישראל ביחד, שום טיטוס לא יכול עלינו, שום אדריאנוס לא יכול עלינו, שום נאצר, שום סטלין, שום אף אחד. תראו, כבר פה אנחנו ביחד עם הקשיים, ימין, שמאל, דתיים, חילונים, כאלה, אחרים, יחד, אף אחד לא נצח אותה. וככה גם יהיה תמיד, נהיה יחד וננצח. אמן. Момент мудрости с Колей Льтора. Присоединяйтесь к нам в Facebook, YouTube и не только.